מרגישה שאני לא יודעת כלום, אני לא יודעת למה. כשתחזרי אני אתן לך במה. כולם אמרו להתכונן לרע מכל, לחיות עם זה קשה פי כמה. מקווה שבסוף תשובי הביתה. זה נראה לי עכשיו כמו סיוט אמיתי, שאין מי שיספוג את האגו שלי. והיית עצובה ואני מבינה, הרצתי אותך, הרצת אמונה, ועכשיו זה נגמר ואני יכולה, וכל מה שנשאר כאב אדמה. והיית יכולה להשאיר לי תקווה, רק הלכת ומחלת על כל מה שהיה. ועכשיו קצת אחרי שזה נגמר, ההודעות שלי